הרבי נתן לי את ההרגשה הכי אנושית שם. לא פחד, ולא אימה, ולא יראה, ולא גדלות, אלא נתן לי להרגיש שהוא שואל שאלות לעניין, ויכולתי גם לשאול שאלות, מה שבא לי לשאול. אחר כך הייתה תמונה אחת שרואים את הרבי שם עם חיוך כזה מאיר, משהו לא רגיל. ובאותו זמן היה שם ידידנו, ידידי הלוי, שעשה פיק, אז הוא לא צילם רק את התמונה של הרבי, איך שהוא מביט, רואים שם חיוך. אז הוא חייך. יש גם כן מסים כבר גם כן בדורדים. כן. כן, אנשים התעלפו, אז אני לא רוצה פשוט להזיק לאנשים בבריאות שלהם. הייתי מלדות ומלדות, שזה רק בשביל בריאים. אז אחרי זה צריך להתעלפו, צריך להתעלפו, צריך להתעלפו, צריך להתעלפו, צריך להתעלפו, אז אני עכשיו עוד לא עשיתי את הדבר. אז אני חשבתי אחרי זמן, תסתכלו הבן אדם הזה. מכל עסקי העולם, הוא פונה אליי לדעת אם קנו משהו, יעני, יש לך פרנסה, חר.